אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני בשמים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבטן, בחוק משהרוסם, בצאצאיו חתם בעוד ברית קודש, על כן בזכר זו אל חי חלקנו, צורנו, צווה להציל ידוד זה לקודש אלינו משחר. למען בריתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מורה דברים. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאבים ולאמו, ויקרא שמו בישראל אהרון. בן הרב שלמה אליאל, ישמח האיש ויוצא חלציו, ותגל האישה מפרי לפנך, כאמור, ישמח אביך ואימך, ותגל יולדתך, ונאמר, ואמור עלייך, בערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיים, ואומר לך, בדמייך חיים, ונאמר, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלוהים, אשר קראת את אברהם, ושבועתו ליצחק, ויעמידי על יעקב לחוק, לישראל ברית עולם, קודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חתום. אהרון בן הרב שלמה אליאל, זה עד קטן, אלוהים יקטרהו, כשם שנכנס לברית, כך ייכנס לתורה ולחופה ולמצוות ולחופה ולמעשים טובים, וכן יהי רצון.